לא לאבד את התקווה. ורועי גינת, רועי הוא אדם כזה שבאמת עשה את הבלתי אפשרי. ניצח את הסרטן וניצח את העיוורון, והוא מנגן בצורה נפלאה, ללא תווים, ובכוח הכישרון והרצון והמשפחה התומכת, הוא עושה את הבלתי אפשרי. וזו זכות מיוחדת, רועי והמשפחה, עירית וסבתא, ואבא, שאתם כאן איתנו, ורועי, שאתה תנגן איזה אחלה עולם, זאת כוונה מיוחדת בשביל כולנו. עמוד 45. Thank you.